101 חטופים וחטופות עדיין בשבי החמאס בעזה. אחת מהם היא התצפיתנית נעמה לוי, ואנחנו רוצים לומר שלום לאמא, הדוקטור אילת לוי שחר, שלום לך. שלום, שלום, איילת. איילת. איילת, ספרי לנו קודם כל על התחושות בעת הזו, כשמרכז הכובד לא רק הביטחוני, אלא אולי גם הנפשי, המדינתי, עובר צפונה. מה התחושות שלכם, משפחות החטופים? קודם כל, התחושה שלי היומיומית היא של כאב, של געגוע מאוד גדול לנעמה שלי, של דאגה בלתי פוסקת, של תחושה של בהילות, של דחיפות, של להציל את החיים שלה בכל שנייה ושנייה. ובאמת לפעמים זה נראה שהקשב הוא שם ולפעמים קצת פחות וזה מדאיג, אבל אני כן מרגישה ונמצאת בתוך השכנים והעיר והקהילה והעם שלי, ואני מרגישה המון תמיכה והמון קשב כן לנושא הזה, כי יודעים, אני מרגישה שגם מרגישים את זה וגם יודעים שבאמת זה עניין של הצלת חיים. כן. וזה כל כך בעדיפות העליונה, ואני אומרת את זה באמת גם כרופאה, שזה כל כך ברור לנו, גם בהיבט המוסרי, האתי, הערכי, אבל בטח שכאימא שמרגישה את הבת שלה בכל שנייה בתוך הדבר הזה. כן. איילת, במה מתמקדת הפעילות שלכם בימים הללו, כשעסקה אפילו לא נמצאת על השולחן, כשאין שיח, אין עם מי לשוחח בצד השני, מה אתם בכל זאת עושים, פועלים? אז אנחנו באמת שומרים על הפוקוס ונפגשים עם כל מקבלי החלטות. עכשיו אתה מוצא אותי פה מחוץ למשרד החוץ, אחרי יום של פגישות עם שרים בקבינט, אנחנו בהחלט ממשיכים לשוחח ולוודא שהפוקוס הוא שם ויש אקטיביות, יש פעילות ועשייה כדי להביא לזה. כי גם מה שאנחנו גם יודעים ושומעים ואומרים לנו בצורה מפורשת, זאת הדרך. ההסכם הוא הדרך להציל את החטופים, את הבת שלי ואת כל החטופים. אז אנחנו באמת כל הזמן בשיחות ולוודא באופן בלתי פוסק שישנה יוזמה ואקטיביות כדי לגרום לזה לקרות בכל מיני דרכים, ובאמת לא אני אדע להגיד מהן הדרכים האלה, ולכן אנחנו נפגשים עם כל מקבלי ההחלטות והעוסקים במלאכה. כן, שמענו באמת על יוזמת ראש המוסד, אחרי שכאן בישראל ניסו לנתק בין גזרת הדרום והצפון, דווקא עכשיו כשאנחנו פועלים בלבנון, מורידים את חיזבאללה על הברכיים, אולי לקרוך הפסקת אש בצפון באיזושהי עסקת שחרור חטופים בדרום, זה נושא שעולה בשיחות השונות שאתם מקיימים? זה נושא שעולה, אם כי לא ברור באמת אם זה משהו שהוא קורה, ואולי אולי, אולי זה נושא שיותר חשאיות יפה לו, אני לא יודעת. אני חושבת שזה חלק מהדברים שמנסים לעשות, ואולי יש עוד, כדי באמת להביא ללחץ ולתנאים הנכונים, כדי להמשיך ולדחוף לכיוון של העסקה, של הסכם, שפשוט, אתה יודע, זה באמת עניין של החיים של הבת שלי, ממש. והסבל המתמשך הזה של החטופים. אני רוצה מכאן באמת להתחבר לעניין האישי. מה אתם יודעים על נעמה? האם קיבלתם איזשהו אות, סימן, בימים כל כך כל כך ארוכים, למעלה משנה שהיא בשבי? כן, קודם כל אנחנו יודעים שנעמה היא נערה מדהימה וחזקה, ואנחנו יודעים מהחטופות ששוחררו כבר לפני למעלה מעשרה חודשים, שראו אותה והיו איתה, אמנם משך זמן קצר, היא הרבה הרבה שבועות עד שפגשה אותם, הייתה לבד עם חוטפיה ושרדה בתנאים שקשה להאמין, ואין ביכולתי גם להעביר פה בתקשורת, אבל באמת הייתה אמיצה וגיבורה ופצועה והמשיכה, ואנחנו יודעים שהיא מתמודדת, ומאז אמנם קיבלנו אותות חיים, אבל זו תקופה שאנחנו
שאנחנו לא מתבשרים בדברים חדשים, ואנחנו מאוד מאוד כן. מחכים, לא, אתה יודע מה, שלא יגידו לנו עוד חיים, שיביאו להשבתם. לגמרי. אנחנו רוצים אותה בבית, רוצים אותה בבית. אז אנחנו גם מכאן מתפללים, מייחלים ומקווים מאוד מאוד לבשורות טובות בקרוב לשובה של נעמה עם שאר כל החטופים. תודה. ונמשיך לעסוק בעניין הזה עד שישובו כולם. תודה רבה, תודה על ההקשבה ועל התמיכה. תודה. דוקטור איילת לוי שחר, אמא של נעמה לוי, תודה לך ובשורות טובות.